אנחנו היום מדברים על ספרות רחבה שמדברת על ללכת מעבר למשמעות של צדק מעברי בהגדרתה של פרופסור טיטל. במובן הזה, מה זה צדק מעברי? צדק מעברי זה בעצם האמצעים המשפטיים שמתמודדים איתם, שמוצאים בעצם על מנת להתמודד עם עוולות העבר, היו הפרות חמורות של זכויות אדם, ואיך אותה חברה בעצם עוברת הלאה קדימה, איך היא מסתכלת על העתיד. עכשיו, הנקודה החשובה היא, בספרות של צדק מעברי, תמיד הסתכלו על העניין של המעבר כמשהו קריטי, חיוני, בהצגת הנושא. כשאנחנו אומרים transitional justice, אז זה מחייב, נקודת ההתחלה היא שהיה איזשהו מעבר, transition, מעבר מסכסוך מזוין למצב של שלום, או מעבר משלטון דיקטטורי למצב של דמוקרטיה. כאילו זהו תנאי מובנה שאנחנו מדברים על transitional justice. אבל היום, וזאת הטענה שלי, התזה שלי, שאנחנו, אני רוצה להשתמש בקונספט הרחב יותר של מה זה צדק מעברי, שבעצם לבוא ובאמצעותו לבחון כיצד דמוקרטיות קיימות מתמודדות עם עוולות היסטוריות, או מה הם הדרכים בעצם כדי to move forward, כדי להתקדם קדימה, איך בעצם מה הצדק המעברי יכול לתת לי איזה סוג של אמצעים שאני יכול להשתמש בהם על מנת לבחון את המצב הקיים, ותוך כמובן נקודת המבט היא לעתיד, לעתיד טוב יותר, איך משפרים את המצב. ויש עוד טענה בנוגע לעניין הזה לגבי דמוקרטיות קיימות, established democracies, או שברגע שהיה עוול היסטורי זה גורם לדי-לגיטימציה של השלטון הקיים, וכדי לעשות לגיטימיות למשטר הקיים, כן, לדמוקרטיה שהיום, היא חייבת להתמודד עם העבר. היא חייבת להתמודד עם העבר, איך היא מתמודדת עם העבר, זאת השאלה. עכשיו אני הולכת להשתמש בהרצאה שלי בטסט קייס של האזרחות של ערביי ישראל במדינה. והטענה שלי, ואני אעשה זום אין על בעצם על חוק הנכבה, שעוד מעט אני אסביר מה הטענה. אנחנו אומרים, אני טוענת שהאזרחות ערבי ישראל בעצם סובלים מאפליה מבחינת גם זכויות פרטיות אינדיבידואליות, וגם הם לא נהנים מזכויות קיבוציות. ונשאלת השאלה, כיצד אנחנו יכולים להשתמש באמצעים של צדק מעברי כדי להעריך את האזרחות שלהם, כדי בעצם להתמודד, להסתכל מה המעמד שלהם, כיצד זה עובד. הטענה שלי היא שהמשפט והבמה המשפטית הוא אמצעי מאוד מאוד חשוב כאמצעי של צדק מעברי שיש לעשות בו שימוש. ואני מתכוונת לפסיקה של בית המשפט העליון שלנו. וזה מרתק לבחון בכמה מקרים איך היחס היה של בית המשפט העליון, בכמה סוגיות הבמה המשפטית שהוא בעצם נתן כדי לפתח סוגיות שקשורות לאזרחות של אזרחי, של הערבים אזרחי ישראל. ואני מדברת ספציפית היום, הזום אין שלי או הטסט קייס הוא חוק הנכבה. חוק הנכבה, למי שלא יודע, זה חוק שחוקק, זה תיקון לחוק התקציב, תיקון מספר 40 לחוק יסודות התקציב, זה תיקון מ-2011, שבעצם התיקון הזה מורה לשר האוצר, כן, יש סמכות לשר האוצר להפחית את התקציב או את התמיכה הניתנת לגוף שנתמך על ידי המדינה או מתוקצב על ידי המדינה, במידה והגוף הזה מבצע מספר של פעולות מסוימות, בין היתר, אני לא אקריא את כל האופציות, אבל אם הגוף הזה מבצע פעילות שבעצם שוללת את קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ובעניין שלי, ההתמקדות שלי זה ציון יום העצמאות או יום הקמת מדינת ישראל כיום אבל לאומי. עכשיו, מה שמעניין בחוק הזה, ובעצם עצוב, החוק הזה הוא חוק שבעצם הפרמטרים להפעלתו הם מאוד עמומים. זאת אומרת, מי יחליט? שר האוצר יקים, יש לו ייעוץ, קבוצה במשרד האוצר, שבעצם הם ייתנו את חוות הדעת מתי בעצם
ימנעו מגוף מסוים לקבל תקציב בגלל שהוא קיים פעילות כלשהי שהזכירה את, את, את יום העצמאות כיום כנקבה לפלסטינים. תכף אני אתייחס לזה. עכשיו, יתרה מזו, החוק הזה הולך צעד יותר, הוא אפילו אומר שיש סמכות שאנחנו מדברים על ההפחתה, כמה הפחתה. החוק הזה מתיר פי שלושה מההוצאה, זאת אומרת, אנחנו לא רק לא ניתן לכם את ההוצאה של הפעילות, נשלם, אלא גם יש לנו סמכות להטיל פי שלושה, זאת אומרת, יש חלק מזה, זה כנס. זה כאילו לא רק לא נשלם לכם את הוצאה, את ההוצאה בגין הפעילות הציבורית שהזכירה חלילה את הנכבה, אלא אנחנו גם יכולים בעצם להטיל כנס, כן? על זה שאתם ביצעתם את הפעולה הזו. ואז נשאלת השאלה, מה בעצם החוק הזה, מה הוא עושה ומה האימפקט שלו, מה האפקט שלו. הייתה עתירה של ארגוני זכויות האדם, ארגון עדאלה ואגודה לזכויות האזרח, בשם עמותת בוגרי בית ספר האורתודוקסי בחיפה ועוד כמה עותרים, ובהם תקפו בעצם את החוקתיות של חוק הנכבה. והם טענו מספר טענות, הם טענו שהחוק הזה הוא לא חוקתי, משום שהוא פוגע במספר זכויות חוקתיות, כמו הזכות לשוויון, הזכות לשוויון בחינוך, הזכות לשוויון באופן כללי, ופגיעה קשה בחופש הביטוי, בחופש הביטוי האקדמי ובחופש הביטוי האומנותי, וגם יש פה פגיעה קשה בזכות הכבוד, לא רק לפרטים, אלא בזכות הכבוד הקבוצתית של, של האזרחים הערבים. הזכות לכבוד. ובין היתר העותרים גם טענו בעתירה שהחוק הזה, וזה הנקודה החשובה, פוגע, חשובה לענייננו, פוגע בזיכרון ההיסטורי של המיעוט הערבי תוך שימוש בכוחו של הרוב על מנת להשכיח ולדכא את הנרטיב של המיעוט הערבי לגבי אירועים, עובדות, רגשות ואידיאולוגיות. גם נטען כי אין בין ציון הנכבה לבין אי הכרה במדינת ישראל או אי הכרה בהגדרה העצמית של היהודים הישראלים ולא כלום, שכן השימוש במושג על נכבה שמשמעותו אסון מאסונות הזמנים נעשה על מנת להבליט את הממד ההיסטורי של האסון. והטענה העיקרית הייתה כי החוק בעצם מה הוא עושה? הוא מבקש בעקיפין להרתיע מפני ניהולו והתפתחותו של שיח תרבותי אודות המושג על נכבה והגדרתה החוקתית של המדינה. עכשיו, מה גם שהם מוסיפים ואומרים שהחוק נוקט במונחים מאוד מעורפלים, כן? שהאי ודאות כיצד יפרשו אותם, מה גם שהם נותנים את הסמכות לפרש נושא כזה חשוב לפקיד אוצר, כן? מה לא ולעניין מדיניות או לעניין נרטיב. ואז עולה שאלה פה לגבי הנכבה. אני רק רוצה להסביר כמה, שאנחנו אומרים הנכבה, מבחינת הפלסטינים הנכבה אסון מאסונות הזמנים, הקטסטרופה הכי גדולה. צריך להבין כשהפלסטינים אומרים נכבה, זה לא ביחס, זה לא הם מסתכלים על יום העצמאות של מדינת ישראל. מבחינתם נכבה צריך לחזור אחורה ולחשוב שמדובר בעם שביום, זאת אומרת כתוצאה מנסיבות מסוימות, הוא איבד את האדמות, הוא איבד, אנשים גורשו, אנשים ברחו, אנשים איבדו את המולדת שלהם. וזה לא רק זה, כמו שאומר קימלינג, קימלינג אומר שבעצם הפלסטינים הפסיקו להתקיים כישות חברתית פוליטית. נעלמו. ואז מה המצב היום? זה מצב של ongoing נכבה. היום יש לנו 750 אלף פליטים פלסטינים בעולם. זה לא שהיה אירוע וזה כאילו, המצב של הנכבה, הקטסטרופה הזו, היא משהו שהוא מעשה שהוא מתמשך ולא הסתיים. ואז נשאלת השאלה, במבחן של צדק מעברי, מה עשה בית המשפט בעתירה? בית המשפט בעצם גם הטענה היא שאתה מונע מהמיעוט, כן? מקבוצה לאומית שהיא קבוצה ילידה. זה מיעוט יליד, indigenous, זה לא יליד, זה לא מיעוט קבוצה מיעוט שהגרה לפה. זו קבוצת מיעוט שבעצם היא ילידה, היא הייתה קיימת. והיחס של, ש, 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 שאתה מונע בעצם, החוק הזה בפועל מה הוא עושה?
החוק הזה בפועל יש לו אפקט, באמת האפקט המצנן. הוא מונע פעילות אקדמית של מוסדות חינוך, של מוסדות אקדמיים, של בתי ספר דו-לשוניים, שכשהם באים לדבר על האחר, לתת לו את הבמה לשמיע את הנרטיב שלו. אני בכלל לא נכנסת לשאלה מוצדק, לא מוצדק, לגיטימי, אני מקבל את הנרטיב הזה, אני לא מקבל אותו בשום פנים. לא, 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 אנחנו לא ברמה הזו. אני מדברת על עצם האפשרות להעלות את הסיפור ההיסטורי שלי. עכשיו, בית המשפט, מה הוא עושה? בית המשפט מתחמק. בית המשפט משתמש בדוקטרינת אי בשלות. מה זאת אומרת דוקטרינת אי בשלות? בית המשפט בעתירה, השופטים, אנחנו מדברים על שופטת נאור, הרכב של שלושה שופטים, נאור, ריבלין ובניש, הנשיאה לשעבר בניש, בעצם באו והתחמקו מלדון בעתירה לגופו של עניין. ומה אנחנו, במה עסקינן פה? יש פה פגיעה קשה בחופש ביטוי. ועל פי המבחנים של הפסיקה בעבר, חופש ביטוי, על מנת למנוע חופש ביטוי, השמעת דעות פוליטיות, אתה חייבים ודאות קרובה, סכנה של ודאות קרובה לביטחון המדינה. מה בין להעלות טיעון פוליטי לבין סכנה לביטחון הציבור, בית המשפט לא משתמש במבחן הוודאות הקרובה. בית המשפט נמנע, בית המשפט בא ומה? בצורה מאוד אומר, אני לא מתעסק בחוק הזה, אני לא בעצם דן בחוקיות שלו, משום שעדיין לא היה טסט קייס. שר האוצר לא נתן, כאילו לא היה איזה מבחן עובדתי שבעצם בית המשפט, לא באמת, שר האוצר הפעיל את הסמכות הזו ובעצם קיצצו לאיזשהו מוסד, אז בעצם אין לי טסט קייס עובדתי, אז אני נמנע, אני בעצם לא דן בזה. ואז אני בודקת ואני אומרת שהבמה המשפטית פה, מה היא עשתה? האימפקט, השורה התחתונה, בית המשפט העליון בעצם עושה אפקט מצנן, זאת אומרת, מה התוצאה? הציבור הרחב. הציבור הרחב יודע, יש חוק שנקרא חוק הנגבה, נגד ציון יום העצמאות כיום אבל, והאפקט המצנן שהחוק הוא חוקתי. הציבור לא נכנס לדקויות של שר אוצר, תקציב, לא תקציב. עצם מניעת השמעת הנרטיב בציבור, וזה גם מנוגד, אם נסתכל על העתירה של הרשימות, הבחירה לכנסת, הרשימות הערביות, אחמד טיבי ועזמי בשארה ב-2003, בית המשפט העליון, כשעזמי בשארה קורא למדינת כל אזרחיה במצע של בלד, בית המשפט העליון לא בא והתחמק, בית המשפט העליון אמר בסדר, יש לו נרטיב מסוים, יש לו, אני לא מונע ממנו להשמיע את זה כל עוד, זה תכנים פוליטיים, כל עוד זה לא פוגע בעצם הקיום של המדינה, כן? הוודאות שזה יפגע בקיום של המדינה. אז אנחנו רואים גישה אחרת, ופה אנחנו חוזרים אחורה. וכאילו הדוגמה המנוגדת לכך, ובזה אני אסיים, אני לא אלאה אתכם, ועדת אור. ועדת אור, למי שלא יודע, ועדת חקירה ממלכתית שהוקמה ב-2000 בעקבות אירועי אוקטובר, שבהם בעצם אזרחי מדינת ישראל הערבים יצאו להפגין, היו הפגנות סוערות, כתוצאה מההפגנות נהרגו 12 אזרחים ערביי ישראל באש חיה ממשטרת ישראל ואנשי כוחות הביטחון. בעקבות האירועי אוקטובר הממשלה הקימה ועדת חקירה ממלכתית, ובסוף ועדת החקירה הזו בעצם מוציאה דוח, ותקשיבו ואתם לא תאמינו מה שאתם שומעים. בדוח ועדת החקירה הממלכתית השופט תיאודור אור מציין, ואני מצטטת, אוכלוסיית המיעוט הערבי בישראל היא אוכלוסייה ילידה, הרואה עצמה נתונה תחת הגמוניה שרוב, שבעיקרו אינו כזה, ממשיכים, הקמת מדינת ישראל שהעם היהודי חגג אותה כהתגשמות חלום הדורות, כרוכה בזיכרונם ההיסטורי בטראומה הקולקטיבית הקשה ביותר בתולדותיהם, הנכבה. תוכנית, את תכניה וסמליה של המדינה המעוגנים גם בחוק ומעלים על נס את הניצחונות בסכסוך הזה, מציינים בעיני בני המיעוט הערבי את תבוסתם, וספק אם יש להם דרך להזדהות עמם הזדהות של אמת. הזמן יכול אולי לעלות ארוכה לכאב, אני, סוף ציטוט, אני לא ממשיכה. מה בעצם עשתה ועדת אור? ועדת אור בעצם ניתן לראות בה כאמצעי לצדק מעברי. ועדת אור באה ולא רק בדקה מה גרם לאירועי אוקטובר באותו יום,
מה הטריגר? ועדת אור פתחה את הפצע ההיסטורי, אמרה בואו נתמודד, למה ערבי ישראל יוצאים להפגין, למה יש בהם את הכעס הזה, בואו נבדוק את הרקע ההיסטורי. ואז הגיעו עד עניין הנכבה. בוועדת אור לא נותנים לגיטימציה, זה לא שאלה אני אכיר או לא אכיר, אבל עצם זה שאני אתן את זה, אני אפתח את זה לדיון, שזה יהיה בציבור, שאני אזכיר את הנרטיב של האחר, זה בעצם הישג אדיר. אבל לצערנו מה קרה עם דוח ועדת אור? כולנו יודעים, אני חושבת שהדוח הזה צריך ללמד אותו בבתי הספר היום, אבל לצערי הרב אנחנו הולכים, במקום ללכת בכיוון של צדק מעברי לנסות להשתמש, אנחנו הולכים הרבה הרבה אחורה. ורק אני מסיימת בזה ואומרת שגם מחויבות מדינת ישראל על פי המשפט הבינלאומי, ועל פי המשפט של זכויות אדם, מדינת ישראל היא חברה באמנה הבינלאומית בדבר זכויות אזרחיות ופוליטיות משנת 1966, שהאמנה הבינלאומית הזו מחייבת אותה להתייחס למיעוט האתני שנמצא בתוכה בצורה שהיא צריכה לכבד את הנרטיב, את ההיסטוריה, את המורשת, את התרבות של אותו מיעוט. ואני שאלת השאלה האם היא צריכה לנקוט באקט חובת עשה, איזה מעשה פוזיטיבי, לא. אבל החוק, הסעיף 27 לאמנה הזו מציין באופן מפורש, הפרשנות המוסמכת שלו קובעת שאסור למדינה בעצם לחוקק חוק שימנע, שיפריע מהמיעוט הזה בעצם לממש את לשמר את הזהות, את ההיסטוריה שלו ואת התרבות שלו. וכמובן אפשר להוסיף לזה שההכרזות הבינלאומיות, אחת משנת 1994, הכרזה בינלאומית בדבר זכויותיהם של מיעוט, קבוצות מיעוט לאומי, אתני ודתי, שבעצם גם שמה דגש על שימור הזהות, הקלצ'ר והזהות וההיסטוריה של אותו מיעוט. וצריך לא רק לשמר, אלא גם צריך המדינה צריכה להגן עליהם, לא רק לא לפגוע בהם, אלא היא צריכה להגן עליהם. וכמובן ההכרזה הבינלאומית בדבר זכויותיהם של מיעוטים ילידים, indigenous people, משנת 2007. אז השורה התחתונה, לאן אנחנו הולכים? איך בעצם השיח המשפטי, הבמה המשפטית, מה המשפט יכול לעשות? יש לו כוח עצום בעניין, אנחנו מסתכלים על העתיד, אבל אנחנו לפחות לתת במה להשמיע את האחר. אנחנו לא אומרים תן לגיטימציה, תכיר או לא תכיר, אבל תפתח את זה, תיתן לזה, שזה כאילו יהיה חשוף לציבור הרחב. אני לא יודע אם שמתם לב למשחק המספרים, אבל אולי בגלל שהוא לא משמח, אני לא יודע עד כמה אנחנו מסתכלים עליו. אנחנו 48 שנים ל-1967, ו-67 שנים ל-1948. כלומר, אנחנו שני שליש מהחיים שלנו כמדינה, אנחנו כובשים עם אחר, שולטים בו, מנשלים אותו מאדמתו, ומתעמתים איתו לעתים עימותים אלימים, ולכל זה יש מחיר. כלומר, ככל שהזמן הזה עובר, יש לזה מחיר, ואני רוצה לעסוק לא במחיר כרגע שמשלמים הפלסטינים ומשלמים גם ישראלים בעימותי הדמים שלהם, אלא המחיר שהמיעוט הערבי פלסטיני משלם אותו, בדמות חקיקה, הצעות חקיקה, וגם האופן שבו בית המשפט העליון בישראל מגיב לדברים. אני אתחיל מהמשהו הטוב ואני אעבור לדברים הפחות טובים. יש שני תנאים הכרחיים לכך שישראל תמשיך להיות מוכרת כדמוקרטיה. אחד זה שיאמינו לסיפור שלה שהכיבוש הוא זמני. עידן הקולוניזציה עבר, מדינה לא יכולה להחזיק תחת כיבוש, קל וחומר להתנחל בתוך מדינה אחרת, אלא תחת כותרת של זמניות. או כשהיא עושה, היא מעצמה גדולה והיא מספחת את אותו מקום, סין וטיבט או מקום אחר, אבל אז היא מספחת אותו ולפחות אזרחות מקבלים אותם אזורים מסופחים. אני לא רוצה להיות טיבט, אבל אני גם לא רוצה להיות פלסטיני. בכל מקום אנחנו לא מעצמה, והסיטואציה של זמניות היא סיטואציה שאפילו
ראש הממשלה שלנו בנאום בר אילן הראשון הבין שהוא לא יכול להימנע ממנו, אבל הוא מנסה להימנע ממנו כמו שנדמה לי שאנחנו רואים, והדוגמה העיקרית היא ההתנחלויות. קשה ליישב המשך של מפעל התנחלויות עם טיעון לזמניות. אז יש, זה אותו ציר הכרחי בשאלה של הדמוקרטיות של ישראל, האם הכיבוש שלה הוא זמני. והנקודה השנייה זה שישראל אומרת, בתוך החברה הישראלית אני לא פועלת על פי עיקרון אתני, אני פועלת על פי עיקרון אזרחי. האזרחים הערבים שלי זוכים לזכויות אזרחיות ופוליטיות שוות, ואני מקפידה על זה וכדומה. עכשיו, אני חושב שמה שאני אומר כרגע הוא משהו חזק. באיזה מובן הוא חזק? כלומר, אנחנו חווינו גם את התגובה של ארצות הברית להתנערות של נתניהו מבר אילן, מנאום בר אילן, ומשאלת שתי המדינות והקמתה של מדינה פלסטינית. אבל עוד דבר שראינו זה תגובה מיידית, אני לא זוכר אם זה תוך 12 שעות, ודאי פחות מיממה, של אובמה לפייסבוק המפורסם של ראש הממשלה שלנו על הערבים שנוערים בהמוניהם לקלפיות. הדימוי של ישראל כדמוקרטית נשען על שני הדברים האלה, על הטיעון שהכיבוש הוא זמני ועל הטיעון שהיא דמוקרטית בתוכה. וזה נותן מידה משמעותית של הגנה, משמעותית, לא מספיקה, לא טובה, אני תכף אגיע לחלקים הרעים שלה, של הגנה למיעוט הערבי פלסטיני ולבית המשפט העליון שלה. כי אלה, אני לא יודע אם עלי התאנה, עלי תאנה רחבים, אלה היסודות הדמוקרטיים שבהם התגאה ישראל ועליהם היא מצביעה כדי לטעון שהיא חלק מהעולם הדמוקרטי. אוקיי, אבל כמו שאלה אמרה, אלה הזכירה את ועדת אור, הזכירה את אירועי 2000, אוקטובר 2000, ואת ועדת אור, את אותו רגע ואת אותו דוח שמציע איזשהו חזון לחברה הישראלית ביחסים סביב השסע הלאומי, כלומר ביחסים בין יהודים וערבים, אבל היא גם הסבירה מה קרה עם דוח ועדת אור, ואני חושב שכולנו מכירים את הדברים. ועדת אור זה מסמך שהפך להיות היסטורי עם חזון שאולי אידיאלי, אי אפשר לאבד תקווה שאולי פעם יחזרו אליו, אבל קשה לשמור על תקווה כזאת. אנחנו בכל אופן מאוד רחוקים ממנו, ואני רוצה להגיע לציין את המרחק. אני אולי אקדים לטובת אלה שהם לא משפטנים כאן, ב-20 שנה האחרונות ישראל, יואב גם ידבר על זה, ישראל נע לכיוון של דמוקרטיה חוקתית. יש לנו סוג של חוקה, החוקה זה חוקי היסוד. מכוח חוקי היסוד אפשר להפעיל ביקורת שיפוטית חוקתית על חקיקה. כלומר, חקיקה שסותרת רובד מעליה את הרובד של חוקי היסוד, עשויה, צפויה להיפסל על ידי בתי המשפט. נזרים לפעמים מלקרוא לחוקה, או שיש כאלה שלא ממהרים לקרוא לחוקה, מכיוון שחסר בחלק חשוב של, שקוראים לחוק יסוד החקיקה, של איך יוצרים את חוקי היסוד, האם יש מגבלות ליצירה של חוקי יסוד, אבל גם בגלל שחלק מחוקי היסוד, חלק משמעותי מהם, הוא לא משוריין. בדרך כלל כשאנחנו חושבים על חוקה, אנחנו חושבים על מסמך שהוא משוריין. רוב רגיל לא יכול לשנות אותו. צריכים פרוצדורה מאוד מיוחדת, מעבר לרוב רגיל, כדי לשנות אותו. רוב חוקי היסוד של ישראל אינם משוריינים. חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, חוק יסוד מעולל, שמכוחו באמת בוטלו מספר חוקים שפגעו בזכויות אדם, לא מספר מאוד גדול, אנחנו סדר גודל של 12 או 13 חוקים ב-20 שנה האחרונות. אז חוק היסוד הזה אפשר לשנות אותו בשני חברי כנסת נגד אחד. שני חברי כנסת לובשים כובע, אומרים אנחנו עכשיו פועלים בכובע החוקתי שלנו, מציעים ביטול חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, וחוק יסוד כבוד האדם וחירותו מתבטל. אותו דבר חוק יסוד השפיטה ביחס לסמכויות בית המשפט העליון וכדומה. אוקיי, אבל אז מה קרה במישור של החקיקה למול המיעוט ערבי פלסטיני, או בהקשר של הסכסוך שאנחנו מדברים עליו?
אז הכנסת אומרת, אני לא אחוקק יותר, אני לא אכונן יותר חוקי יסוד, אבל זה עבר קצת מתחת לרדאר של רובנו. היא חוקקה לאחרונה חוק יסוד, חוק יסוד משאל עם. חוק יסוד משאל עם לכאורה לא עוסק בשטחים, הוא עוסק בטריטוריה של ישראל. אבל מה קרה? ישראל סיפחה. היא סיפחה את רמת הגולן והיא סיפחה את ירושלים המזרחית. שום הסכם שלום עם הפלסטינים, אין סיכוי שהוא לא ייגע בירושלים המזרחית, או שלא יהיו כוחים בו חילופי שטחים כאלה ואחרים, ולכן זה אומר שכל הסכם עם הפלסטינים כפוף למשאל עם. אלא אם כן הכנסת תקבל אותו ברוב מיוחד, ברוב של שני שליש. עכשיו תדמיינו לכם את אותו הסכם שלום שיהיה, את הוויכוחים שיהיו, ההתנתקות תיראה לידו פיקניק שלב. תשאלו את עצמכם מי ידפוק לכם בדלת וינסה לשכנע אתכם לא להצביע בעד הסכם השלום הזה, וכמה אנשים ישבו בבית בגלל שהסכם השלום הזה לא ענה לחלק מהמאוויים שלהם או הרצונות שלהם. ותראו שזה עוד סוג של מסמר בארון הקבורה ש ממשלת ישראל, הימין הישראלי, מסדר לחלוקת הארץ לשתי מדינות. אוקיי, אז זה חוק יסוד. מה לגבי חקיקה? הרשימה די ארוכה. חוק האזרחות והכניסה לישראל, בנושא של איחוד משפחות בין בני זוג, בן זוג ישראלי עם בת זוג, בן זוג פלסטיני, או ממדינות אחרות שמופיעות בנספח, מדינות שישראל רואה בהן מדינות אויב. אז החוק הזה שבעצם אוסר באופן גורף על איחוד משפחות בין בני זוג, ללא ביקורת אינדיבידואלית, ללא בקרה אינדיבידואלית של שאלה של האם יש סיכון ביטחוני בבן הזוג. בן הזוג, אם הוא פחות מגיל 35, או אם מדובר בבת זוג פחות מגיל 25, הם באופן קטגורי חשודים, ולא יכולים לחיות עם בן זוגם בישראל. אדם צריך להחליט, אזרח ישראלי צריך להחליט אם הוא גר עם בן זוגו אבל עוזב את מולדתו, או שהם חיים בנפרד. בית המשפט העליון אישר את החוק הזה. זה סיבוך לא קטן להסביר את זה, אני אניח לזה כרגע. חוק הנכבה שאלה דיברה עליו, חוק החרם. חוק החרם לא מטיל איסור פלילי על קריאה לחרם על ישראל, אבל הוא יוצר עוולה נזיקית. עוולה נזיקית, תודה. עוולה נזיקית וגם אפשרות לשלילה של כל מיני הטבות כספיות ואפשרות להשתתף במכרזים, אבל אני מדבר בעיקר על מרכיב העוולה הנזיקית. כל אחד מאיתנו יכול להגיד, אני נפגעתי מהחרם הזה, אני תובע אותך אזרחית. אוקיי, עכשיו זה לא רק על חרמות מהסוג של ה-BDS, כלומר חרם כולל על ישראל, אלא גם חרם על מדינת ישראל מוגדר גם חרם על אזור שבשליטת ישראל. כלומר, אם אני קורא לחרם על מוצרי התנחלויות, אני לא רוצה, אני מציע לכם לא לקנות יין, מוצרים, דברים כאלה ואחרים שנוצרים בהתנחלויות, אני פתוח לאותה תביעה נזיקית. בית המשפט העליון שוב ברוב מאשר את החוק הזה. הלאה, חוק ועדות הקבלה, אני ראיתי את הפתק של עמל אז אני רוצה קצת להזדרז. זה בעצם חקיקה עוקפת כעדן. האפשרות לוועדות קבלה ביישובים עם פחות מ-400 משפחות באזור הגליל והנגב, אפשרות לוועדות קבלה, יש שם ניסוחים, פעם אחת אסור להפלות אדם על בסיס גזעי, מצד שני אפשר לקבל, לא לקבל אותו על רקע של אי התאמה תרבותית עם היישוב. גם פסק הדין הזה, בית המשפט העליון, באותה דוקטרינה שהזכירה הלאה של חוסר בשלות, אומר זה עדיין לא בשל, אנחנו לא יודעים איך החוק הזה יופעל, אני לא אתערב בשלב זה בשאלת חוקיותו.
אוקיי, יש לנו עוד לא מעט חקיקה, בעיקר בתחום של המקרקעין, אבל אני רוצה לעבור להצעות חוק. ולהגיד כאן משהו שעוד לא הספקתי להגיד אותו והוא חשוב. אני חושב שחלק גדול מהחקיקה והצעות החוק שאנחנו פוגשים הם ביטוי וביטוי קודם כל לאמונה אותנטית של הימין הישראלי שהסיפור האמיתי הוא 48 ולא 67. הסיפור האמיתי בעיני הימין הוא 48 ולא 67, והוא רוצה להגיד לציבור הישראלי יהודי שלא תומך בעמדתו, נשמע לכם לנהל מלחמת אחים של יהודים כנגד יהודים על עקירת יישובים בגדה המערבית וחזרה לגבולות 67, אחרי זה אתם פוגשים את המשך הסיפור, אתם פוגשים הסיפור האמיתי או חלק מרכזי של הסיפור האמיתי או 48, מה עשיתם? עכשיו, איך הוא באמצעות חקיקה נותן לזה ביטוי? אני קודם כל, אני מניח שלא שמעתם דברי ראש הממשלה בכנס הזה, אבל אני רוצה להקריא לכם, ואמל ייתן לי אולי עוד דקה בגלל זה, דברים של נתניהו בנאום בר אילן השני. אז אני מצטט את נתניהו. כששואלים מהו שורש הסכסוך, יש בדרך כלל תשובה מוכנה. הכיבוש, השטחים, ההתנחלויות וכדומה. ואני, אומר נתניהו, אני שואל האומנם, מ-1921 עד 1967, זה כמעט חצי מאה שנים, השתלח בנו ציבור ערבי בלי שום קשר להתנחלויות. בלי שום קשר למה שמוצג כלב ההיסטורי של הסכסוך. אני אומר את הדברים האלה משום שאפשר לומר, טוב, אז זה הסתיים, אז. אבל אחר כך הכל השתנה. והנה אחר כך התפתחו האירועים דווקא אחרת. יצאנו מעזה עד הסנטימטר האחרון, עקרנו יישובים ונמשכת ההתקפה נגדנו. כ-10,000 טילים נורו עלינו משטחה של עזה מהשטחים שפינינו. וכשאנחנו שואלים את אותם משגרים ואת אלה שעומדים מאחריהם מדוע אתם יורים על יהודים, הם אומרים כדי לשחרר את פלסטין. ומהי אותה פלסטין? יהודה ושומרון? לא, כמובן, גם יהודה ושומרון, אבל הם אומרים באר שבע ואשקלון, מג'דל ואקו ויפו. טוב, אלה אומרים, עונים לי, אלה זה החמאס והג'יהאד האסלאמי, אבל הגורמים היותר מתונים ביהודה ושומרון, הרשות הפלסטינית, הם אינם עוסקים בטרור. זה נכון, וזה הבדל חשוב, הם אינם עוסקים בטרור, אבל כשהם מבקשים, מתבקשים להגיד, נו, אז אתם מכירים, לא ביהודה ושומרון, לא בגדה המערבית, אתם מוכנים להכיר במדינה יהודית סוף סוף? הם אומרים, אנחנו מוכנים להכיר בעם הישראלי, אנחנו מוכנים להכיר בישראל. אני אומר, זאת לא השאלה שאני שואל, האם אתם מוכנים להכיר במדינה יהודית, מדינת הלאום של העם היהודי? והתשובה עד לרגע זה היא לא. למה לא? אנחנו מוכנים להכיר במדינת הלאום שלכם, אומר נתניהו, זה מחיר גדול מאוד, היא תופסת שטחים, שטחי מולדת שלנו, זה לא דבר של מה בכך כמובן, אבל גם אתם תצטרכו לעשות שורה של ויתורים, והוויתור הראשון הוא לוותר על חלום זכות השיבה. אנחנו לא נסתפק בזה שתכירו בעם הישראלי, או באיזו מדינה דו-לאומית שאחר כך תציפו אותה בפליטים. זאת מדינת הלאום של העם היהודי. יהודים, אם הם רוצים, עולים לכאן. ערבים פלסטינים, אם ירצו, ילכו לשם. תכירו במדינה היהודית. כל עוד הפלסטינים לא יעשו זאת, לא ייכון שלום, רק שיכירו בזכותנו לחיות כאן במדינה ריבונית משלנו, מדינת הלאום שלנו, רק אז יתאפשר שלום. עכשיו, אלה דברים משמעותיים, לא זניחים, אני מפנה את תשומת הלב לטשטוש שקיים בתוך השיח הציבורי הישראלי בין שאלת קיום המדינה, קיום בטוח של קבוצת לאום יהודית בתוכה, לבין שאלת מדינה יהודית. כלומר, ההתנגדות למדינה יהודית היא לא בהכרח התנגדות לעצם קיומה של המדינה או להמשך קיומה של ביטוי לאומי לעם היהודי בישראל. אני עצמי מסיבות שונות לא תומך במדינה דו-לאומית, אבל אני מצביע על זה שיש כאן איזושהי טשטוש של הבחנה בין קיום המדינה לבין האופי הלאומי שלה. טשטוש שמופיע גם בחוק החרם שהזכרתי לפני רגע. עכשיו, איך הדברים האלה נקשרים להצעות החקיקה? אני רוצה להתקרב לסיום. העניין הזה של חוק הנגבה והעניין של השירות האזרחי, שני דברים שאני רוצה לדבר עליהם.
חוק הנכבה שאלה הזכירה, הוא עושה איזושהי פעולה מאוד מעניינת, וזה להשתמש במשפט כדי להפקיע, כדי לקבוע פרשנות. מה זה הנכבה? זה משהו שיש לו מגוון של משמעויות. זה תפיסות, יש כאן ריבוי של תפיסות, יש פה יותר מתפיסה אחת. כשאתה לוקח חוק ובעצם עושה סימן של שוויון בין הנכבה לבין אבל על מדינת ישראל, ולא אבל במובן הזה של אוקיי, ב-48 קרה לנו משהו שאנחנו מתאבלים עליו, אלא זה אומר כאילו הסימן שוויון הוא אנחנו ממשיכים להתאבל על עצם קיומה של ישראל. זה לא הנכבה, זה לא האופן שבו חלק גדול מהפלסטינים שמציינים את הנכבה חושבים, ודאי המיעוט ערבי פלסטיני. חלק מהם אולי מתאבל על עצם קיומה של ישראל, אבל רובם מבינים שכבר קמה מדינה ויש כבר 70 שנה מדינה, הם לא מתאבלים על עצם קיומה, על המשך קיומה, הם מתאבלים על דברים שהמדינה הזאת עושה, לא על עצם קיומה. עכשיו, כשאתה בחוק בא ואומר, מי שמציין את הנכבה בעצם מתאבל על עצם קיומה, על המשך קיומה של המדינה, אתה מנסה להשתמש במשפט כדי להתערב בתוך משהו שהוא מאוד מורכב מבחינת הרגשות ומבחינת הפרשנות, ובוודאי אתה משפיע על הציבור שלך, הציבור הישראלי-יהודי. אז יש כאן איזושהי פעולה גם של מרקר סימבולי. אתה בא והופך לאירוע שהיה פחות פוליטי בעבר, אתה מחוקק חוק נגדו, ואז כל פעם האירוע הזה מקבל הרבה יותר נפח, הרבה יותר רעש. עכשיו, הרעש הזה משיג משהו. הרעש הזה בא לציבור הישראלי ואומר לו, אתם, שוב, הוא חוזר לעניין הזה, אתם חושבים ש-67 תפתור את הבעיה? מה זה יפתור? תסתכלו על המיעוט הערבי פלסטיני, תראו את העיסוק שלו ב-48, את העיסוק שלו בנכבה, את העיסוק שלו בזכות השיבה. זה לא רק החמאס, זה אפילו המיעוט הפלסטיני. אוקיי, אז זה מהלך אחד, ואותו מהלך זה השירות האזרחי. כבר לא מציעים הצעות חוק לשירות צבאי. אף אחד, באים למיעוט הערבי ואומרים לו, אף אחד לא יחייב אותך, אנחנו מראש לא רצינו אותך בצבא, לא משנה, אנחנו לא מבקשים לכפות עליך שירות צבאי. אנחנו רוצים שתשרת שירות אזרחי. שוויון זכויות, שוויון חובות, כל מיני דברים מהסוג הזה, שירות אזרחי. ואפילו במישור של הרטוריקה נגיד לך שאם אתה רוצה לשרת שירות אזרחי בקהילות שלך, בקהילות הערביות פלסטיניות בישראל, אתה יכול לעשות את זה. אבל אתה לא מסכים. מה זה אומר שאתה לא מסכים לשירות אזרחי? זה אומר שאתה לא נאמן. ועוד פעם אנחנו מגרים את הבלוטה הזאת של חוסר נאמנות של המיעוט הערבי פלסטיני. אוקיי, אז זה האופן שבו אני מבין את הצעות חוק ואת החקיקה. אמרתי משהו לגבי בית המשפט העליון קודם. בית המשפט העליון מספק הגנה מסוימת למיעוט. בשנים האחרונות נותן לו פחות הגנה, אבל אני חוזר לתחילת ההרצאה שלי, יש עדיין מעטה של הגנה שנובע מהעובדה שישראל מרגישה עדיין כפויה, רוצה להשתייך לקבוצת המדינות הדמוקרטיות, ולכן היא חייבת לשלם מחיר מסוים אל מול הפלסטינים. אז קודם כל, כמובן שעדיין אין חוק לאום, החוק הזה לא נחקק, אין אפילו הצעת חוק אחת מוסכמת, יש כמה הצעות חוק שמסתובבות, אבל הן בעיקרון די דומות אחת לשנייה, אז אני אדבר על העקרונות הכלליים. עכשיו, הרקע לניסיונות לחוקק את החוק הזה, ואני רק רוצה להזכיר שהגרסה הראשונה של החוק, הפעם הראשונה שועלה, הוא עלה על ידי אבי דיכטר, שהיה אז חבר כנסת מטעם קדימה, ראש קדימה הייתה ציפי לבני. ציפי לבני בממשלה הקודמת בלמה את החוק הזה בתור שרת המשפטים, יושבת ראש ועדת השרים לענייני חקיקה. עכשיו אנחנו לא יודעים מה יהיה, אומרים שכחלון שם וטו על החוק הזה, וממילא כרגע עוד אין ממשלה, אז אני לא יודע, אבל בכל אופן האווירה של החוק, ברור שהיא אווירה ששוררת, וגם יכולתם לשמוע את זה בהרצאה של אילן. הרקע לחוק הוא אותו פסק דין כעדן המפורסם. בהבנה של לא הייתי אומר אפילו הימין הישראלי, בהבנה של הזרם המרכזי הפוליטי הישראלי, פסק דין קעדן ערער את יסודותיה של המדינה היהודית. כי פסק דין קעדן אמר,
התכלית שבני בית המשפט היא תכלית ראויה של ייהוד המרחב בארץ לא יכולה לגבור על עקרון השוויון. ואם היא לא יכולה לגבור על עקרון השוויון, זאת אומרת שהמדינה לא יכולה להפלות בין אזרחים יהודים ולא יהודים בהקצאת קרקעות. קרקעות שכמובן פעם היו כולם של הפלסטינים, אבל על זה לא נדבר, אבל זה אומר בית המשפט, לא נדבר על מה שהיה בעבר, אבל מהיום והלאה המדינה כשהיא מקצה את הקרקעות האלה, היא לא יכולה להפלות בין יהודים וערבים, ואז קמה צעקה גדולה, זה סוף המדינה היהודית, וזה די נכון, כי על מה כל הסכסוך פה? כל הסכסוך פה הוא על הקרקע. אז אם המדינה לא יכולה להעדיף את היהודים בהקצת קרקעות, מה המשמעות של היותה מדינה יהודית? ואז נטען שבנוסחה הזאת של מדינה יהודית ודמוקרטית, בג"ץ העדיף את המדינה הדמוקרטית על המדינה היהודית. אז בואו נחוקק חוק יסוד שלא יאפשר לו לעשות את זה בעתיד, אלא יקבע בפירוש שהיסוד הדמוקרטי בנוסחה הזאת כפוף ליסוד היהודי. אז זה הרקע של החוק. עכשיו אני רוצה לשאול לגבי החוק הזה את השאלה של האם אפשר לראות בו תיקון בלתי חוקתי לחוקה. עכשיו מה זה תיקון בלתי חוקתי לחוקה? כאשר יש חוקה וברוב המדינות יש חוקה ויש בית משפט חוקתי שיש לו סמכות להעביר ביקורת שיפוטית על חקיקה ראשית של בית הנבחרים, הוא יכול לפסול חוקים, הוא יכול לפסול חוקים כאשר הם מנוגדים לחוקה. אבל מה לגבי תיקונים לחוקה עצמה? האם בית משפט חוקתי יכול לפסול תיקונים לחוקה עצמה? ואם כן, על סמך מה? זאת שאלה שהיא מבחינה תיאורטית מאוד, שאלה מאוד מעניינת במשפט חוקתי. עכשיו יש לזה כמה תשובות אפשריות. קודם כל יש חוקות שבהם סעיפים מסוימים נקבע במפורש בחוקה שלא ניתן לשנות אותם לנצח, ואז אם מגיע תיקון לחוקה שאפשר להגיד שסותר את אחד הסעיפים האלה, אז אפשר להגדיר אותו כלא חוקתי. יש חוקות, למשל החוקה הטורקית, אלא אם כן שינו אותה בזמן האחרון ולא שמתי לב, אבל לפחות היה בחוקה הטורקית סעיף שאמר שבית המשפט החוקתי יכול לפסול תיקונים בלתי חוקתיים לחוקה, זה נאמר בחוקה עצמה. יש ארצות, הודו זו דוגמה בולטת, שבה בית המשפט העליון עצמו קבע שיש לו סמכות לבטל תיקונים לחוקה שהוא מגדיר אותם כבלתי חוקתיים, ועל סמך מה? בית המשפט העליון בהודו קבע שיש משהו שהוא קורא לו המבנה הבסיסי של החוקה. המבנה הבסיסי של החוקה כמובן זאת לא החוקה עצמה, זה משהו שלא כתוב, שבית המשפט הוא זה שקובע מהו המבנה הבסיסי של החוקה, ואם יש תיקון לחוקה שסותר את המבנה הבסיסי של החוקה, בית המשפט העליון יכול לפסול אותו, ואכן עשה את זה בהודו. המקבילה הישראלית לרעיון של של המבנה הבסיסי של החוקה זה מה שנקרא ערכי היסוד של השיטה. ערכי היסוד של השיטה ניתן לטעון יכולים להיות בסיס לפסול תיקון בלתי חוקתי לחוקה, במקרה שלנו כמובן זה חוק יסוד שסותר אולי חוק יסוד אחר. והאפשרות האחרונה היא אפשר להגיד שהתיקון הוא לא תיקון לחוקה אלא זאת חוקה חדשה. ברור שבידי העם הריבון יש סמכות לחוקק חוקה חדשה אם הוא רוצה לעשות את זה, אז אפשר להגיד זה לא תיקון לחוקה, זאת פשוט חוקה חדשה, והעם תמיד יכול לחוקק חוקה חדשה אם הוא רוצה. טוב, עכשיו אני רוצה לדבר קצת על ההיסטוריה של הרעיון הזה שהיסוד הדמוקרטי של הגדרת המדינה כפוף ליסוד היהודי. פעם ראשונה בהיסטוריה שהנוסחה מדינה יהודית ודמוקרטית הותגרה, זה היה ב-1984 כאשר ביקשו לרוץ שתי רשימות לכנסת, הרשימה המתקדמת לשלום וכך של הרב כהנה, שתיהן התגרו את הנוסחה הזאת משני הכיוונים השונים. הרשימה המתקדמת לשלום אמרה לא יכול להיות יהודית ודמוקרטית, צריכה להיות דמוקרטית, וכהנה אמר בדיוק ההפך, לא יכולה להיות יהודית ודמוקרטית, צריכה להיות יהודית. כזכור, ועדת הבחירות המרכזית פסלה את שתי
המפלגות האלה, את שתי הרשימות האלה, בית המשפט העליון החזיר אותם בגלל שאז החוק לא אפשר לפסול רשימות על סמך מצען. החוק כמובן שונה ב-1985, נוסף סעיף 7א שמאפשר לפסול רשימה ששוללת את אופייה של המדינה כמדינה יהודית, כמדינה דמוקרטית, או או שמסיתה לגזענות. אחר כך הוסיפו לזה עוד דברים, אבל אני רוצה להתייחס לפעם השנייה שבה נפסלה הרשימה המתקדמת לשלום, שתיהן נפסלו ב-1988. הפסילה הזאת אושרה על ידי בית המשפט העליון לגבי כך, אבל נדחתה על ידי בית המשפט העליון לגבי הרשימה המתקדמת לשלום. אבל בדעת המיעוט, בפסק הדין הזה של בית המשפט העליון, שנכתבה על ידי המשנה לנשיא מנחם אלון, ודרך אגב דעת המיעוט הייתה ארוכה פי כמה וכמה מדעת הרוב, המשנה לנשיא אלון אמר את הדברים הבאים, ואני מתנצל, אני מתרגם חזרה מעברית לאנגלית, אז זה לא יהיה הנוסחה, זאת לא ציטטה מדויקת. אז אלון אמר ככה: העיקרון שמדינת ישראל היא מדינתו של העם היהודי הוא יסודה וייעודה של המדינה, והעיקרון של שוויון זכויות וחובות של כל האזרחים של מדינת ישראל, כלומר העיקרון הדמוקרטי, הוא ממהותה ואופייה של המדינה. כלומר, במקום אחד זה יסודה וייעודה, והשני הוא רק מהותה ואופייה. העיקרון האחרון בא רק כדי להוסיף על העיקרון הראשון, לא לשנות ממנו. העיקרון של שוויון הזכויות והחובות לא יכול לשנות את העיקרון שהמדינה היא מדינתו של העם היהודי ורק של העם היהודי. זה השופט מנחם אלון ב-1988. כאשר תוקן חוק יסוד הכנסת ב-1985 ונוסף סעיף 7א, שם נזכרה לראשונה הנוסחה של מדינה יהודית ודמוקרטית. זה לא היה קודם לכן בכתב, כי זה היה המובן מאליו. הנוסחה של המדינה היהודית והדמוקרטית אחר כך הופיע שוב כמובן בשני חוקי היסוד של 1992 שעוסקים בזכויות אדם, כבוד האדם וחירותו וחופש העיסוק. עכשיו, מה עושה חוק הלאום, או מה אמור לעשות חוק הלאום על פי הנוסחים של הצעות החוק שמתגלגלים? הוא אומר שזהותה של המדינה היא מדינת הלאום של העם היהודי. משטרה של המדינה הוא משטר דמוקרטי. באחד מהנוסחים, הנוסח של חברת הכנסת מירי רגב, הסעיף הראשון, 1א, אומר מדינת ישראל היא הבית הלאומי של העם היהודי, ורק סעיף 3א מופיע מדינת ישראל תהיה בעלת משטר דמוקרטי. אז כאן אפשר לטעון שהחוק הזה עומד בסתירה למה שנאמר בשני חוקי היסוד של 1992, ששם המדינה מוגדרת כיהודית ודמוקרטית בלי ציון היררכיה בין שני הערכים האלה. אז זאת הפרה אחת שחוק הלאום יש בו לעומת חוקי היסוד של 1992. אז זאת כבר יכולה להיות עילה אחת לטעון שזה תיקון בלתי חוקתי לחוקה. העילה השנייה היא הפרה של עקרון השוויון. עקרון השוויון כמובן לא מופיע בחוקי היסוד, אבל עקרון השוויון נגזר על ידי בית המשפט העליון מכבוד האדם. אז ומקובל לכן להגיד שעקרון השוויון נובע בהכרח מחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ועקרון השוויון נפגע על ידי הצעת החוק של חוק הלאום באופן הזה. שוב, הצעת החוק של מירי רגב, נאמר, המדינה תפעל לשימור ולהנחלת המורשת והמסורת התרבותית וההיסטורית של העם היהודי ולטיפוחה בארץ ובתפוצות. זה לגבי המורשת היהודית. סעיף 9 אומר, המדינה תפעל לאשר לכל תושב ישראל, ללא הבדל דת או לאום, לפעול לשימור תרבותו, מורשתו, שפתו וזהותו.
מה זאת אומרת המדינה תפעל לאשר לכל תושב ישראל? יכול להיות שנפל פה הפה וצריך להיות המדינה תפעל לאפשר לכל תושב ישראל. מה זאת אומרת המדינה תפעל לאפשר? בסדר, אז מה זה אומר המדינה תפעל לאפשר? היא תפעל לאפשר? עכשיו לא לדבר על הסקסיזם, כן? הכל כתוב בלשון זכר בהצעת חוק שנכתבה על ידי חברת כנסת. והדבר האחרון, שחוק היסוד הזה כולל בתוכו את חוק השבות, זאת אומרת חוק השבות כידוע הוא לא חוק יסוד, למרות שזה החוק החוקתי החשוב ביותר במדינת ישראל, הוא לא מוגדר כחוק יסוד, החוק הלאום הופך אותו לחוק יסוד, אין צורך להכביר מילים עד כמה החוק השבות פוגע בעקרון השוויון. טוב, אז זאת אומרת, יש בסיס לטענה שחוק הלאום, אם וכאשר יחוקק, על פי הנוסחים שכרגע אנחנו מכירים, יהיה תיקון בלתי חוקתי לחוקה. ואז השאלה, האם הדוקטרינה הזאת של תיקון בלתי חוקתי לחוקה, היא בכלל רלוונטית לישראל? כלומר, האם יש לישראל חוקה? אז כאן אני רוצה לצטט מאמירות של שני נשיאים לשעבר של בית המשפט העליון, ברק ובייניש, בהתייחסות שלהם לנושא הזה. שוב אני מתנצל, זה תרגום חזרה מאנגלית לעברית. ברק אמר ככה, כתב במאמר, חוק יסוד חדש או תיקון לחוק יסוד אשר שולל את אופייה של מדינת ישראל כיהודית או דמוקרטית הוא בלתי חוקתי. העם הריבון לא הסמיך את הכנסת לעשות דבר כזה, כלומר לפגוע באופייה של מדינת ישראל כדמוקרטית או יהודית. הכנסת הוסמכה לפעול בתוך המסגרת של העקרונות הבסיסיים של השיטה, כפי שהם באים לידי ביטוי בהכרזת העצמאות. הכנסת לא הוסמכה לבטל את העקרונות האלה. הכנסת לא הוסמכה לבטל עקרונות בסיסיים, ועקרונות ומטרות בסיסיים אשר עליהם נשען כל המבנה החוקתי שלנו, כולל חוקי היסוד עצמם, ולהפר או לפגוע בעקרונות האלה בצורה שהיא מהותית וקשה. הכנסת לא הוסמכה לפגוע בלב ליבה של הדמוקרטיה, כלומר במינימום ההכרחי כדי לשמר את אופייה של ישראל כמדינה דמוקרטית. אני לא חושב אילן שהיה מסכים איתך לגבי מהם התנאים לשימור שימורה של ישראל כמדינה דמוקרטית, אבל גם לא יש תנאים. באופן דומה היא גם לא, הכנסת גם לא שמחה לפגוע בליבת הקיום של ישראל כמדינה יהודית או בתנאים המינימליים לקיומו של האופי הזה. אז זה ברק. בייניש בהסכמה עם ברק אומרת, אני מאמינה שהבסיס לקיומנו כחברה וכמדינה הם עקרונות בסיסיים אשר הפרה שלהם תעלה שאלות קשות של סמכות, כולל ספקות האם האם הסוגיה היא סוגיה של תיקון החוקה או כתיבת חוקה חדשה. במקרה כזה, ועדיף שזה לא יקרה, בית המשפט יצטרך להחליט האם הכנסת חרגה מסמכותה המכוננת, סמכותה המכוננת להבדיל מסמכותה המחוקקת, ופגעה בעקרונות הבסיסיים של המדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית. אני יצא לי לשאול פעם את ברק מה דעתו, האם חוק הלאום מהווה דוגמה למה שהוא דיבר עליו של תיקון בלתי חוקתי לחוקה. הוא סירב לענות, והנימוק למה הוא סירב לענות היה, פעם שופט תמיד שופט. אבל שוב ברק בהזדמנות אחרת, לא, בעצם לא בהזדמנות אחרת, נדמה לי שזה באותו מאמר, אני מכיר בדוקטרינה של תיקון בלתי חוקתי לחוקה כדוקטרינה לגיטימית וראויה, אולם לדעתי במצב החוקתי הנוכחי של ישראל, וכל עוד אין לישראל
וכל עוד הפרויקט של כתיבת חוקי היסוד עדיין לא הושלם, הדוקטרינה הזאת צריכה לפעול במסגרת של מגבלות הרבה יותר צרות מאשר במקומות אחרים שבהם יש חוקה כתובה, שלמה, חתומה באופן חגיגי וכולי. זאת אומרת, כאן יש הסתייגות משמעותית של ברק מהאפשרות בכלל להשתמש בדוקטרינה של תיקון בלתי חוקתי לחוקה במקרה של ישראל. ואם נחזור לתנאים שברק ציין קודם לכן, שתיקון יכול לחשב כבלתי חוקתי, חוק יסוד יכול לחשב כבלתי חוקתי, אם הוא פוגע בליבה של הדמוקרטיה, או בתנאי המינימום לקיומה של ישראל כמדינה דמוקרטית, כזה התנאי לראייתו של חוק יסוד כבלתי חוקתי, מכיוון שחוק הלאום אי אפשר להגיד, או קשה יהיה לטעון, שהוא פוגע בליבה של הדמוקרטיה, כי הוא עדיין קובע שמשטרה של ישראל יהיה משטר דמוקרטי, ויהיה קשה להגיד שהוא פוגע במינימום ההכרחי לשם קיומם של התנאים של מדינה דמוקרטית. אז לכן נראה לי שאפילו לדעתו של ברק, אם החוק הזה יחקק, אי אפשר יהיה לפסול אותו בטענה שהוא חוק יסוד בלתי חוקתי. וזה ברק, בית המשפט של היום, אין, שוב, אין מה להכביר מילים על ההבדלים בין בית המשפט של היום לבית המשפט של ברק ובייניש. אז נראה לי, לסיכומו של דבר, שאם החוק, חוק הלאום אכן יחוקק, כמו גם סדרה שלמה של חוקים אחרים שעומדים על הפרק, שאפשר לטעון שהם בלתי חוקתיים, חוקי יסוד אני מתכוון, שהם בלתי חוקתיים, הסיכוי שבג"ץ יפסול את החוקים האלה כבלתי חוקתיים, לדעתי הוא קלוש ביותר. אני לא משפטן, שלושה משפטנים, שמעתם הרצאות ממש משפטיות, אני אלך לכיוון קצת אחר, על אף שאני אעסוק באותם נושאים, וממש בקצרה כי חרגנו מהזמן. המעניין בנושא שאני רוצה לדבר עליו, זה הכרה ואזרחות חלולה, שהוא נשען בעצם על הדברים שאתם אמרתם, בסופו של דבר, ובונה עליהם, ולכן ההרצאה שלי התחלק לשני חלקים, או שלושה חלקים, שניים ככה בסיסיים, ואחד יחבר את שניים ביחד. אני, אין לי, שמתי לי, אתם עברתם כל אחד ארבע דקות את הזמן, אז אני אקצר דווקא. שני חלקים מרכזיים, אני אעסוק בחלק הראשון באי הקראה, מה זה אומר, בחלק השני באזרחות חלולה, או משמעות של חוק הלאום בעצם שאני אשתמש בו כביטוי בעצם למה שאפשר לכנות Zeitgeist. גם אם הוא לא נחקק כחוק, ולכן אני לא מסתכל עליו כמשפטן, וגם לא מסתכל עליו כסוגיה משפטית, אלא סוגיה פוליטית דווקא, והוא לא סתם עולה, אלא בגלל שהוא משקף בעצם רוח מסוימת שמשקפת כל המערכת בכללותה. אגב, כולל בית המשפט, כולל בית המשפט, כולל הרוח שפועלת ופועמת בתוך בית המשפט העליון בהקשר הזה, והחלק השלישי יחבר את, את השניים ביחד. אתמול בכנס בירושלים, וחלק גדול מאלה שנמצאים פה היו, אתמול דיברתי קצת על ההצגה של הנושא, דיברתי על ההכרה. אני אתייחס לסוגיית ההכרה מארבעה נקודות מבט שונות, או לפחות אני אציג ארבעה ממדים של ההכרה שהן מרכזיות וחשובות על מנת להבין על מה אנחנו מדברים כאשר אנחנו מדברים על ההכרה. חבל שאורן יפתחאל לא נמצא, כי אתמול הוא ידע אותי שהוא כתב מאמר שמפרק את מושג ההכרה לכמה אופנים או כמה צורות, אז אני לא מכיר את המאמר, יכול להיות שתהיה השקה בין מה שאני אגיד למה שהוא אומר. בכל אופן, אתמול התייחסתי להכרה בשני המובנים שלה, הכרה מבחינה אינטרסובייקטיבית, זאת אומרת במישור הפסיכולוגי, במישור הפוליטי, והתייחסתי להכרה במובן התודעתי, האפיסטמולוגי, ואמרתי אתמול שככל שהפער
בין הממד האפיסטמולוגי לממד הפסיכולוגי פוליטי הולך וגדל, אנחנו נכנסים למשבר עוד יותר גדול של הכרה. אז במילים אחרות, שני הממדים האלה אמורים להזין אחד את השני, והם יכולים לפעול באותה מידה על מנת להשיג את ההפך. או הכרה בדרך כלל היא מושג חיובי, להכיר באחר, ואני רוצה לטעון שלפעמים הכרה יכולה להיות הכרה מבטלת, הכרה שוללת, הכרה חלקית, שיש בה כוונת זדון דווקא ולא כוונת טובה. ובהקשר הזה ארבעה ממדים שאמרתי שאני אתייחס אליהם. הממד הראשון היא מי מכיר במה, מי מכיר במי יותר נכון, זאת אומרת הזהויות, סוגיית הזהות, ממד הזהות של הסובייקט המכיר וממד הזהות של הסובייקט המוכר. מי מכיר במי? בהקשר הזה, חשוב להסתכל, כי ברגע שאנחנו מדברים על הכרה, אנחנו מניחים קיומו של סובייקט מכיר, שמגדיר את עצמו כאפריורי, קיים אפריורי לעצם תהליך ההכרה, והוא מכיר בצד אחר שהוא מניח אותו כתוצאה של עצם תהליך ההכרה. ואני חושב שכשאנחנו מסתכלים על ההיבט הישראלי-פלסטיני, ההיבט הישראלי-פלסטיני בכללותו, והישראלי-פלסטיני בתוך מדינת ישראל, אנחנו רואים שהסובייקט המניח את עצמו כמכיר, הוא סובייקט בהיקף שלו, בהנכחה העצמית ההיסטורית שלו, בהנכחה הלאומית שלו, הוא בעצם אקט ההכרה מבטל את הצד שבו הוא מכיר. כשאנחנו מתבוננים בטקסטים המרכזיים של האופן שבו הצד השני מונחח, אז הוא מונחח באופן חלקי, באופן שכמעט מבטל את האופן שבו הוא תופס את עצמו. זה ממד אחד, ואני לא יכול להרחיב כמובן מעבר לזה בגלל קוצר הזמן. או במילים אחרות, ההכרה הזו תומנת בחובה החלקה של הגמוניה מבטלת. אני אכנה את זה כך. הגמוניה מבטלת, זאת אומרת הגמוניה יהודית בעצם, שנמשכת 3,000 שנים אחורה ועד ימינו, ובכך ההנכחה של הפלסטינים היא הנכחה בעייתית מאוד, בלשון המעטה כמובן, מנקודת מבט פלסטיני. משום שההכרה בעצם בפלסטינים איננה כמקשה אחת, אלא כקבוצות שונות, על זה דיברנו בהקשרים אחרים, לכן אני לא אכנס לזה. הדבר השני, הממד השני של ההכרה שלדעתי צריך לשים אותה על השולחן, זה סוגיית יחסי הכוח. אתמול רמזתי לזה קצת, אבל חשוב לשים את זה על השולחן, משום שאקט ההכרה תומם בחובו יחסי כוח פוליטי. ואקט ההכרה בעצם מבסס יחסי כוח פוליטיים מסוימים, ומקבע יחסי כוח מסוימים. ולא ניתן לדבר על סוגיית ההכרה בלי לקחת בחשבון איזה יחסי כוח הם משקפים. ובהקשר הזה, ללא ספק, כשאנחנו מתבוננים על יחסים בין שני הצדדים ועל המיעוט הפלסטיני בישראל, ההכרה בהם היא הכרה מאוד מאוד חלקית, ובאה לקבע יחסי כוח בעצם, הקופה מציאות שנותנת עדיפות בכל מישורי הקיום, לקיום היהודי. ממד נוסף שחשוב להתבונן בו כשאנחנו מדברים על הכרה, זה הנחות היסוד האונתולוגיות. איזה הנחות יסוד אונתולוגיות קיימות בתהליך ההכרה? ובהקשר הזה אני רוצה דווקא, אם דיברתי על זהות קודם, דיברתי על יחסי כוח, פה אני רוצה להבליט את המרחב, את הממד של המרחב. על איזה מרחב אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על ההכרה? מה הנחות היסוד הקיימות בהכרה שמדברות על הקשר למקום במילים אחרות? וברור מאוד שאנחנו מדברים בעצם, אם אנחנו מדברים על זכויות הניתנות לצד השני, הן זכויות שקיימות בתוך מטריצה אונתולוגית בעצם יהודית. אין חורים בקיום היהודי הזה של השליטה על המקום, לא היסטורית ולא פוליטית ולא משפטית. זאת אומרת, השליטה היא שליטה יהודית, ואם בכלל יש הכרה בצד השני, ההכרה הזו נובעת מהמושלמות של השליטה היהודית, ואיננה אמורה לפגוע בה. ו-
וכמובן הכרה כזו היא הכרה מאוד מאוד בעייתית גם מנקודת מבט פלסטינית, והסוגיית השייכות למקום היא אחת הסוגיות לדעתי החשובות. ואני מדבר, אני לא מדבר, זאת אומרת, הכסות המשפטית, ואני מכנה את זה בכוונה, כסות משפטית היא כסות משפטית. מעניין להסתכל על הפוליטיקה של העניין, להסתכל על, על מה, מהן הכוונות, התמונות בתוך האמירות המשפטיות שעולות, ולא ספק, הזכרתם את אהרון ברק, לדעתי הפסיקות של אהרון ברק הן הכי מתוחכמות בעניין הזה. קל, זאת אומרת, אני לא רוצה ללכת לנסיעה העכשווית או לבניש או לא, לדעתי מי שנתפס הכי ליברל דווקא, כשאנחנו באים לבית המשפט העליון, וכשאנחנו לוקחים למשל את פסיקת קציר, לדעתי המתוחכמות של המשפט, והאופן שבו המשפט מביא לידי ביטוי את הממדים האלה שאני מדבר עליהם, באים לידי ביטוי שם. כשאנחנו שואלים מי הריבון ומי זה מחלק בעצם את הזכויות, ומי מחלק את, את, את המשאבים וכן הלאה, ברור מאוד שהריבון בסופו של דבר, לא משנה איך אתה תסתכל על זה מבחינה משפטית, העם הפלסטיני איננו הריבון בכלל, הריבון הוא העם היהודי, והעם היהודי בכללותו אגב, לא רק מי שיושבים פה, אלא העם היהודי בכללותו, ולדעתי מכאן נובעת חשיבות הצעת חוק הלאום, ואני לא רוצה להיכנס למרכיבים של חוק הלאום, אבל לדעתי הוא מביא את זה לביטוי בצורה מאוד מאוד חזקה. הריבונות שהיא בעצם טרנס-טריטוריאלית, טרנס-היסטורית, היא אתנית במהותה, היא לא ממוקדת במקום אחד, היא מתייחסת למקום אחד, ללא ספק, היא מתייחסת לארץ ישראל, אבל כל יהודי בכל העולם הוא חלק מהריבונות הזו, והוא זה שיכול לקבוע, משום שהשייכות או הבעלות על המקום היא לעם היהודי בכללותו. זה רוח הדברים שמתוכם צריך לפרש את, את בית המשפט העליון ואת הפסיקות של בית המשפט העליון, על אף שאני כן מכבד את המשפט, ואני חושב שיש דילמות מאוד רציניות בפסיקות, אבל המעטפת הכללית היא המעטפת החשובה בהקשר הזה, וכשאנחנו מתבוננים על, על למה על החוק הלאום, ופה אני ככה ממש בקצרה להזכיר, אני מזכיר באחד המאמרים שאמור להתפרסם עכשיו, התפרסם בערבית, אמור להתפרסם בשפות אחרות עכשיו, אני מזכיר כמה, כמה סיבות למה עולה העניין הזה, למה עולה ההצעה הזו. יש שני ממדים, הסיבות החיצוניות והסיבות הפנימיות. הסיבות החיצוניות נוגעות כמובן למסע ומתן ישראלי פלסטיני והסדר שלום עתידי, אם בכלל זה יהיה, זה מכין את הקרקע לכך, וזה בא בעצם לענות על התהייה שהקראתם את נתניהו, אילן הקראת את נתניהו, שהפלסטינים לא מוכנים להכיר במדינה כמדינה יהודית. ואבו מאזן אומר, אנחנו מוכנים להכיר במדינת ישראל, שמדינת ישראל תגדיר את עצמה איך שהיא מגדירה את עצמה. ברגע שאתה מחוקק את חוק הלאום, בעצם כל ההכרה הפלסטינית בישראל היא הכרה בה כמדינת הלאום של העם היהודי. אז זו סיבה אחת לדעתי שקשורה לעניין, אפשר להרחיב כמובן יותר מאוחר. הדבר השני זה הדלגיטימציה של ישראל בעולם, והדאגה להזכיר לעולם, זו סיבה חיצונית נוספת, להזכיר לעולם באמצעות חוק הלאום את 1917, הבית לאומי, אוקיי? ו-1947 תוכנית החלוקה. אוקיי? זה הקשר לדעתי החיצוני שצריך לקחת בחשבון. הגורם השלישי זה הקהילות היהודיות בעולם, ולהביא אותם להרגיש בבית גם אם נמצאות שם, ולחייב אותם לתרום למדינת ישראל ולקיומה של מדינת ישראל באופן שלא היה עד עכשיו. אם זה הבית הלאומי של העם היהודי, לא מדינה יהודית, אלא הבית הלאומי של העם היהודי, זאת אומרת זה הבית שלכם גם, ואתם מחויבים, ואנחנו יודעים מה קורה בקהילות היהודיות בעולם, לפחות בקהילה היהודית בצפון אמריקה, ופה זה בא כמובן לתרום לעניין הזה. הממדים הפנימיים הם בעיקר שניים, ואני ממש אגיד אותם בקצרה. הממד הראשון הפנימי זה הייתי אומר מערכת היחסים בין המוסדות השונים בתוך המדינה,
והאופייה של המדינה באופן פנימי, והדבר השני נוגע לפלסטינים בישראל. הכוונה בממד המערכת היחסים בין המוסדות זה בעצם, זה חוק עוקב בגץ מה שנקרא. זה בא להגביל את בגץ וכל מה שקשור לאופייה של המדינה, קיבוע המדינה, מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, זה נתן, נותן, מוחק את כל מה שדיברת עליו קודם, ונותן עדיפות לממד היהודי של המדינה, מבחינת מהותה של המדינה, על כל ממד אחר. אז זה, ובכך הוא מכפיף את בית המשפט, חוקתי, לא חוקתי יואב, הוא מכפיף אותו בעצם לטענה הזו. ואז בית המשפט מוגבל, השאלה התיאורטית שאתה מלא, האם בית המשפט יכול לתקן חוק, זאת אומרת, חוקה, אם אין מסמך שמעניק לו את הזכות הזו, לדעתי זה בא לחסום את בית המשפט העליון, ואם הייתה כוונה בעבר לחוקים עוקפי בגץ, אין ספק שזה החוק שבא לקבע את הכפיפות של בגץ לא רק לכנסת, אלא לתפיסת עולם מסוימת שהיא חוקתית, והדבר החשוב השני במישור הפנימי, זה בעצם להגיד לפלסטינים בישראל, גמרנו. אתם פה, בהקשר הזה, מדינת כל אזרחיה, לא מדינת כל אזרחיה, הזכרת את עזמי בשארה קודם, או בלד, כל המאבק הזה להפיכת מדינת ישראל למדינה שוויונית, מתוך הנחה שיהיה הסכם שלום ותהיה חלוקה לשתי מדינות, ושבתוך המדינה היהודית יהיה שוויון בין הלאומים השונים, בעצם הצעת החוק הזו באה להגיד שדבר כזה לא יכול להתקיים, הפלסטינים בישראל יהיו כפופים בעצם לאופייה של המדינה היהודית עם כל מה שמשתמע מכך, ובמקומות שבהם הזכויות הליברליות מתנגשות עם העליונות היהודית, מה שקובע בעצם זה העליונות היהודית. זה מה שאומר החוק. זכויות ליברליות אזרחיות, גם אם הן מוכרות, הן לא יכולות לפגוע בזכות הקולקטיבית של היהודים על המקום. עכשיו, לסיכום, בעצם מה שאני רוצה להגיד, שני דברים. אחד, חוק הלאום, גם אם הוא לא חוקק, וזה בעצם הכעס של לבני, והכעס של אנשים במחנה העבודה והמחנה הציוני, שאנחנו במילא עושים את מה שאתם רוצים לקבוע בחוק, למה לשלם על כך מחיר? מה שאני אומר זה שהחוק בעצם מנסח לנו מדיניות שכבר קיימת מ-48 ועד היום. הוא לא משהו חדש, גם אם לא חוקק, המדיניות הזאת נמצאת שם. זה אחד, ושניים, הוא בא, זאת אומרת, זה רוח הזמן, במילים אחרות זה מה שאמרתי קודם, והדבר הנוסף שחשוב בהקשר הזה, זה שרוח הזמן או הציידגייסט הזה, יש לו השלכות מאוד רציניות על כל התפיסה שלנו של הסכם שלום או פתרון הסכסוך, והמסלול בעצם שאנחנו נכנסים אליו כתוצאה מרוח הזמן הזו. לאן אנחנו הולכים? הקראתם מנאום בר אילן השני, הזכרתם את נתניהו במערכת הבחירות האחרונות, לדעתי זו רוח הזמן, ואז מה שאנחנו צריכים להסתכל עליו זה לאיזה בעצם מסלול אנחנו נכנסים כתוצאה מרוח הזמן הזו, ומה הכוונות התמונות בעצם ברוח הזמן הזו לעוד 20 שנה, לעוד 30 שנה. אני חושב שהכוונות התמונות בעניין הזה הן כוונות לא הייתי אומר חיוביות בלשון המעטה. I wanted to ask about the transitional justice concept. I can absolutely see why ideas of reparation and truth commissions and so on are important. But when I listen to what you're dealing with the Nakba law, it's just a justice question. You know, it's the only paradigm that can be applied. And I'm sorry if I'm naive as a non-local person, but why do you have to invoke the idea of transitional justice when it's clearly it's a matter of justice? Even today the concept, the white concept of transitional justice includes what you've said. Even if it's a matter of justice in democracies, established democracies, the concept, the white concept of transitional justice actually says yes, we are dealing with justice in fact. So there's no what I'm trying to say, that there is no contradiction between what you are saying and what I'm saying.
and between the transitional justice and of course the it is the theories about justice. The essence is justice. Yes, how to move forward looking back at the past, how we look forward. So it's not contradiction, there's no contradiction. כשיש התרחשויות קשות כמו הנכבה, אז השאלה של התיקון, היכולת לתקן את מה שהיה, היא כמובן מאוד קשה. ומה שאני הבנתי מהתזה של אלה, שאני מאוד קרוב אליה רגשית, זה שהיא מדברת על איך מדינות שיש בהם סכסוך בין שתי קהילות לאומיות, קהילה אחת הייתה חזקה ועשתה כל מיני דברים לקהילה השנייה, איך משנים משהו בקונפליקט, בפסיכולוגיה של הקונפליקט. אז היא עשתה הנגדה, קונטרסט, בין ועדת אור, שהציג את הנרטיב הפלסטיני והסביר כל מיני דברים והציע כל מיני דברים, לבין לאן ישראל, הממשלה שלה והכנסת שלה הלכו לאחר מכן, וגם בית המשפט קיבל את זה לרוע מזל, לא עמד נגד זה בחלק גדול מהמקרים. אזרחות איננה אך ורק קשר משפטי בין אנשים מסוימים למדינה, אלא זה עניין של זהות, זה עניין של תרבות, זה עניין של מאוויים, זה עניין של סדי עדיפויות וכן הלאה. והתהליך שאני מצביע עליו הוא חלק בעצם חלק מתהליך מאוד ממושך שחוק הלאום או הצעת חוק הלאום היא אחד הביטויים שלו, זה לשמר את הממד המשפטי, כי לא ניתן לבטל אזרחות של כמות כל כך גדולה של אזרחים במדינת ישראל, אבל מצד שני הוא בא בעת לרוקן בעצם את האזרחות הזו מכל מהות או מכל משמעות מהותית ומכל יכולת שהמדינה תבטא בעצם את הממדים התרבותיים של הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל בכל רמה שהיא. הכוונה שאזרחות חלולה בעצם היא קשר משפטי שבו אתה לא בא לביטוי בזהות המדינה, אתה לא בא לביטוי בתרבות המדינה, אתה לא בא לביטוי בחלוקת המשאבים של המדינה. ואז מה שקורה, וזה בעצם העיקר של מושג האזרחות החלולה, שהאזרחות הופכת להיות, בגלל שהיא הופכת להיות משפטית בלבד, היא הופכת להיות בעצם מכניזם של שליטה. אם היא משפטית בלבד, אם היא רק התלות שלך במדינה, אז היא הופכת להיות סוג של מכניזם של קונטרול, וסוגיית הנאמנות הופכת להיות אחד הכלים או אחד השוטים המרכזיים שבהם אתה יכול לכפות את הממד המשפטי הזה על אותם אזרחים. כאשר האזרחים לא באים לביטוי במישור התרבותי, אתה יכול להשתמש בזה כשוט על מעט לכפות סוג של נאמנות, ולהתנות את הממד הסובסטנטיבי בממד החוקי. את כל עוד ואתם לא כפופים או לא משתתפים או לא מבצעים את האזרחות שלכם כפי שאנחנו מצפים מכם, אז כמובן יש סנקציות, יש מדיניות של סנקציות שכרוכה בעניין הזה. לזה הכוונה.